קודם כל, מה החיסרון? אחר כך נסביר גם את החיסרון בלאהוב אנשים רעים, כן? צריך למצוא גם ההפך, נכון? אבל בוא נתחיל מהמה טוב. מה שטוב בלאהוב אנשים רעים, זה כי אם תאהב אנשים רעים, זה גם יגרום לך לאהוב את עצמך. עכשיו, בן אדם בהכחשה אומר, מה זאת אומרת? מה, אם אני אוהב את ההוא שעשה ככה וככה, זה יגרום לאהוב את עצמי? לא כזה, אומר, אתה יודע למה רע לך בחיים? אתה יודע למה יש לך ביטחון עצמי נמוך? אתה יודע למה אתה רוצה שאהבו אותך? אתה יודע למה יש לך חרדה מאנשים? אתה לא אוהב את ההוא. מה הקשר? כי יש בתוכך, בתת מודע, למרות שאתה משחק אותה כאילו אתה צדיק והוא הפושע, בתת מודע שאתה מסתכל עמוק עמוק פנימה, אתה רואה שאתה גרוע לא פחות, אלא יותר אפילו מהבן אדם הכי גרוע שפגשת אי פעם. עכשיו אדון, מה פתאום? אני לא חושב שאני גרוע, אני בסדר, ואני לא גרוע כמוהו. בסדר, אז אם אתה באמת לא כל כך גרוע, למה אתה כל כך רוצה שאוהבו אותך? למה אכפת לך מאחרים? למה אכפת לך מה חושבים עליך? למה אתה כל כך צמא לאהבה? למה? אתה חושב שאתה לא בסדר, ואתה רעב, אז אתה לא אוהב את עצמך, אתה רוצה שאוהבו אותך. למה אתה לא אוהב את עצמך? כי אתה רואה את החסרונות בך. זאת אומרת שכל פעם שאת משמיצה מישהו אחר, את מי את משמיצה? את עצמך. עכשיו, את מבינה את זה? לא, ממש. עכשיו אני מסביר לך את זה. כל פעם שאת שופטת מישהו, את בעצם מחזקת בתת מודע של עצמך, את המחשבה, ואת המחשבה שאומרת לך שאת לא בסדר. למה? כי התת מודע של עצמך הוא לא טיפש, הוא חצי טיפש. עכשיו, רק שהוא חצי טיפש, סתם, הוא לא טיפש ולכן הוא רואה שיש בך את החסרונות שאת רואה באדם האחר, אבל הוא קצת טיפש, הוא לא מבין שזה לא באמת חסרונות. אבל בכל מקרה, בתת מודע, בן אדם רואה בעצמו את כל החסרונות שיש בעולם, ובכל פעם שאתה שולל מישהו, אתה בעצם שולל את עצמך. רבי נחמן הסביר את זה בליקוטי מוהר"ן. זה קודם כל היבט אחד של הסיפור. רבי נחמן הסביר את זה בליקוטי מוהר"ן. כל פעם שאתה רואה, רבי נחמן אמר, יש משפט שאומר, ונפרעים מן האדם, מדעתו ושלא מדעתו. אז רבי נחמן אמר כזה דבר, אם בן אדם עושה עבירה, מה זה אומר עושה עבירה? מתנהל בצורה לא טובה. אז אלוהים אומר, אני רוצה להניש אותו. ואז אלוהים אומר, איך נדע מה להניש אותו? איך אפשר לדעת מה להניש אותו? אז מה עושים? מי שואלים מה להניש אותו? אתה בן אדם. כל פעם שבן אדם עושה משהו לא טוב, ואלוהים כאילו רוצה לדעת מה לעשות איתו טוב, מה נותן לו, איזה עונש, איך נתייחס אליו, אז אלוהים אומר, למה לנו להסתבך? בוא נשאל אותו. נשאל אותו, למה? שאם יבוא לבן אדם ויגיד לו, תקשיב, אתה יודע, עשית לא בסדר, היית לא בסדר, מה אתה מציע לעשות לך? אז הוא יגיד, ותרו לי. אז כדי שיהיה משפט הוגן, פשוט מראים לו מישהו אחר שעושה את אותו דבר, רק בסיטואציה אחרת. אז מה שאתה אומר לא יעשו לך, זה כל הסיפור. אם אתה אומר תראה את זה, צריך להרוג אותו, צריך ככה, צריך ככה, אין מה, נרשם הפנקס. עכשיו אנחנו שולחים לבצע את זה עליך. כמו בסיפור התנכי על דוד וכבשת הרש. מכירים את הסיפור? דוד המלך, היה מלך, לאבא שלו היה 1,000 נשים, הוא גם רצה 4 נשים. אז היה שם אחד אוריה, נכון? הוא שלח אותו לקרב, אמר לו, לך, אני אקדם אותך, תהיה הרמטכ"ל, בשביל שהוא ימות בקרב, ואז הוא יוכל לקחת את אשתו, של הבן אדם. אז הנביא בא אליו, אמר לו, תקשיב, היה אחד שהיה לו המון כבשים, והיה הכי עשיר, והוא רצה דווקא את הכבשה של השכן, שזו לו כבשה אחת. הוא לקח לו את הכבשה, מה אתה אומר, מה צריך לעשות לו? אמר לו, זה בן אדם כזה, בן בליעל, למה הוא רצה את כבשת הרש? אמר לו, אדוני, זה עליך מדובר. מה אתה רצית את ההוא שמה? יש לך מספיק, מה אתה צריך עוד? מה הוא אמר? אה? איך הוא יצא להניש את ההוא בכבשה? מאוד גרוע. ברמר את האיש. הנה, ברמר את אומרך. זה צריך להרוג אותו. אמר לו, באמת, אז למה אתה לא מתאבד? מדובר עליך. אז הוא אמר, לא, לא התכוונתי, לא התנצלתי, אני חוזר בי. אבל זה כבר היה מאוחר מעיניי, כי הפשע כבר מוצא. אתה רואה? בכל מקרה, עוד פעם, כל פעם, כשאתה מאשים מישהו, אתה מאשים את עצמך. ולמרות שבן אדם לא מבין את זה ולא רואה את זה, הוא אומר, לא, זה לא אני, זה הוא, הוא לא בסדר, אני בסדר, אני כמור, מה פתאום? בסדר, שמענו, שמענו. בתת מודע שלך, אתה במוח, אתה רואה שאתה בדיוק כמור, ולמרות שאני לא כמור, אתה כמור. יותר מזה, אם לא היית כמור, לא היית מושלם. אם תכיר בכך שאתה כמור, אתה אולי תהיה מושלם. כי השלמות זה גם להיות רע, לא רק להיות טוב. יש כל מיני היבטים. עכשיו, כי אלוהים הוא המושלם והשלם, הוא סך כל הדברים, והוא גם הטוב וגם הרע וכו'. עכשיו, היבט נוסף שאת אמרת והוא נכון, את אמרת שאם אתה לא תאהב את הבן אדם הרע, אתה בעצם לא אוהב את המציאות לצורך העניין. למה? כי הוא חלק המציאות. אם אתה נלחם בו, אתה בעצם נלחם במציאות. עכשיו, מה השכל שבדבר? מה השכל שבדבר? נגיד ש...
בן אדם מתחיל לחקור את המציאות, מתחיל לחקור, ללמוד את הנושאים, פתאום הוא מגלה, עכשיו הבן אדם שהוא מתפתח בהתחלה, לפחות בחברה שלנו, מרגילים אותו, תחפש מודל הערצה, תחפש מישהו טוב, ללמוד ממנו וכו' וכו' וכו'. אז פתאום אומרים לו, כמשל, אומרים לו נגיד, אתה יודע, ההוא שאתה לומד ממנו הוא פושע. נגיד. אז אני לא רוצה ללמוד ממנו נניח, אוקיי? הוא לא רוצה להתקרב אליו, לא רוצה להיות חבר שלו. אבל מה בעצם הבן אדם מפספס? שלצורך העניין, יכול להיות שאין לך ברירה. כי אם המציאות היא רעה, גם רעה, אתה חייב להתעדד איתה, אין מה לעשות. כאילו, אם המציאות היא גם טובה וגם רעה, ואתה תגיד, היא גם רעה, לא רוצה להיות חבר שלה. מי סופל פה? מה, אתה מהר למציאות? מה, אם תגיד למציאות, אני לא רוצה, היא תגיד, טוב, טוב, בסדר, אני לא אעשה דברים רעים, כאילו... למרות שמאבד מסוים, כן, אם אתה תתעקש ותגיד, אם את ממשיכה לעשות דברים רעים, אני לא רוצה להיות חבר שלה בכלל, את, או שאתה לא תהיה קיים, או שהיא לא תהיה קיימת, או שזה אותו דבר. אבל על פי הפשט, על פי הפשט, בן אדם רגיל שאומר, אני לא רוצה את המציאות הזאת כי היא רעה. אז המציאות אומרת לו, טוב, טוב, אני אשתנה למנחה. אין מה לעשות, יש גם רע. ואתה צריך, אם זאת האמת, אז זאת האמת. אם האמת היא רעה, מה לעשות? כאילו, זאת האמת. עדיף שתכיר באמת הרעה, מאשר שתנסה לבלף את עצמך ולחפש איזה שקר כלשהו. ואני מסביר עוד פעם, המציאות יש בה גם חלקים רעים. זאת האמת. לא בא לך לחפש מציאות אחרת ואין. זה מה יש. עכשיו, יש בה גם חלקים רעים, וכשבן אדם נלחם ברע, הוא בעצם גורם לעצמו לשנוא יותר את המציאות, כי הוא בעצם שונא יותר את המציאות. זאת אומרת, אני לא מקבל חלקים במציאות. מה זה אומר? שאם לצורך העניין, נגיד, השטן בא, נגיד, מה דעתך נגיד על להיות חברה של השטן? זה נשמע מחריד. להיות חברה של השטן, לבחור את נשמותך לשטן? לא תמיד. אבל למה לא? תלוי. אם הוא זה ששולט במערכת, עדיף לעשות איתה שלום. נניח שהשטן הוא שולט במערכת. נגיד שאלה אם יתפטר, עכשיו השטן זה, נגיד. אז עדיף לך להיות בשלום השטן. עדיף לך אפילו להיות שטן, להצטרף אליו ולהיות כמוהו. זה הסיפור. זאת אומרת שבסופו של דבר שאתה נלחם ברע, אתה בעצם קודם כל נלחם בעצמך, ברע שבעצמך. וככל שאתה שולל יותר אנשים, ככה בסוף אתה שולל את עצמך. ודבר נוסף, וככל שאתה גם יותר מלמד זכות על אנשים, ואתה רואה את הטוב שבאנשים, אתה גם רואה את הטוב שבך, גם הכיוון ההפוך. אתה דעת את עצמך לקו זכות. ודבר נוסף, גם באופן כללי כלפי המציאות, יש במציאות הזאת גם רע. המציאות לא תשתנה למענך, וזה לא מעניין אותה, היא הייתה לפני שהיית פה, והיא תהיה אחרי שתהיה פה, ואתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, גם את זה היא עושה, וזה לא מזיז לה מה אתה אומר. היא מי שהיא, ואתה יש לך רק אופציה אחת. או לקבל את זה, או לסבול מזה. כן, אבל רע זה לא בהכרחה, זה עניין של הגדרה. זה נכון, אבל מה שאת אומרת, זה כבר התשובה לשאלה. התשובה לשאלה אומרת, המציאות לא באמת רע. אתה מגדיר אותה כרע. אם לא תגדיר אותה כרע, היא לא תהיה רע. אבל אני מדבר על הבן אדם הרגיל שאומר, לא, המציאות רע, זה רע. אז אם הבן אדם מבין שרע זה עניין של הגדרה, אז הוא גם לא יתקוף אנשים אחרים, כי הוא יודע שזה רק הגדרה. מצד שני, מה החיסרון בלאהוב אנשים רעים, או בלאהוב את כולם, שאז נגמר המשחק. נכון. כי אם כולם תעשה להם לייק, ההוא שעזר תעשה לו לייק, והוא שתקף תעשה לו לייק, והוא שזה והוא שזה, אז אין כבר טוב ורע. כן. אין טוב ורע, אין משמעות, נגמר המשחק. בשביל לשחק חייבים להאשים מישהו, חייבים לתקוף מישהו, חייבים להיות נגד מישהו. את הקונטרקים. וזה הרוע שם בבן אדם, הוא אומר, מה, אתה בשביל לשחק אתה תוקף חצי עולם? כי מבית מסוים, אם אתה תהיה נחמד יותר מדי, לא לך משחק. זאת אומרת שלמען המשחק שלך, אתה תוקף אפילו את עצמך. אתה עושה רע לעצמך בשביל שיהיה לך מה איך לשחק. זה הגיוני שבן אדם שלא חסר לו כלום, יעשה לעצמו רע בשביל שיהיה לו משהו לשענן לו. שיגר. כן, וזה עוד לא נותן לו כלום בכלל. כי לפני שיש טוב ורע, אז גם לא אכפת לך שאין טוב ורע. לפני שהיה טוב ורע, לא היה אכפת לך אם יש טוב ורע או אין טוב ורע. כן, אבל בעצם זאת אומרת שאת עשית לעצמך טוב ורע סתם. כאילו, זאת אומרת, חצי כל הרע שבחיים, שאת עושה לעצמך הוא סתם. סתם בשביל לשחק יותר רע. אבל מה נותן לך שזה משחק? המשחק גם לא נותן לך כלום. אחרי שאת רוצה אותו, את אומרת, זה נותן לי משחק. אבל לפני שרצית משחק, גם לא היית צריכה את המשחק. מה
מה שאני בא להגיד שאין רע בעולם יותר מהאדם עצמו. למה? כי מצד האמת לא חסר לך כלום, ולמרות שלא חסר לך כלום, ולמרות שהמציאות מושלמת איך שהיא, אף על פי כן אתה מתלונן מסיבה לא ברורה. וזה נקרא רע מאוד. ואם אתה תתקוף אחרים, אתה תוקף את עצמך, ואם אתה תאהב רק אחרים, אתה תושמד. לכן אתה צריך לתקוף אותם, חלק, ולהיות קיים, ועדיין לא לשנוא אותם יותר מדי, כי אז תשנא את המציאות, וגם אז לא תהיה קיים, וכו' וכו' וכו'. זה קורה שאנשים שהם מטיפים לאחרים, הרבה פעמים רואים שהם בעצם, הם אלה החוצים הכי גדולים של מה שהם מטיפים לו. הם מטיפים על איזה משהו, אבל אתה בא, אתה מכיר את הבן אדם, אתה יודע שהוא זה שצריך ליישם את זה. הרבה פעמים הבן אדם מטיף בשביל לדחוף לעצמו למוח שהוא לא כזה. הרבה פעמים הוא אומר, אל תעשה ככה וככה, בשביל לנסות לשכנע את עצמו. אם אני אומר את זה, כנראה שאני לא כזה. כאילו בתת מודע כאילו? כן, הכל בתת מודע, התת מודע הזה הוא כל כך מתוחכם, הוא הולך ככה, והתפתלויות, וכל מיני דברים. כמו אלה שכותבים בפייסבוק, נגיד, במקום, נגיד, היום מישהו כתב, במקום, לפני שאתה אוהב אחרים, תאהב את עצמך, ולפני שאתה מעביר ביקורת על אחרים, תעביר ביקורת על עצמך, ולפני שאתה מחלק את זאת אחרים, תחלק את זאת על עצמך, וכו' וכו'. ואז אתה אומר, כן, אז למה אתה כותב את הפוסט הזה? כן. אז כאילו, למה אתה כאילו מנסה להסביר לנו, אם אתה אמרת שאת מנסה להסביר, עד שאתה לא פתחת את הבוט של עצמך, כאילו, שמה... אבל זה מורכב מדי. כאילו, הבלוף הוא כל כך גדול, כאילו שה... איזה על זה? כן. כן, מה השאלה? איך אני רואה את זה, שבזה שאני מאשימה מישהו אחר, אז... מה היית רואה את זה? כאילו שזה אומר על עצמי. כן. מה את חושבת? תראי, בעיקרון, אם היית רואה את זה, היית מתביישת. זה לא הגיוני שאת תתקפי מישהו אחר אם את חושבת שאת כמוהו. אלא אם כן את מנסה לרמות את עצמך. לכן העולם קיים בזכות זה שאת לא רואה את זה, ואת אומרת, הוא לא בסדר, אני בסדר. מה את רוצה ממנו? גם את לא בסדר. מה רבי נחמן אמר? פסול לך, משם נתעשר משה. כתוב בתנ״ך, מה אלוהים אמר למשה? פסול לך שני לוחות אבנים. ואמרו חכמים, פסול לך, פירושו, הפסולת תהיה שלך. מאיפה למשה היה כסף? וכשהוא עשה את לוחות הברית, אז מה שהוא חטב את הלוחות, מהפסולת נשאר כאילו ערך, מזה הוא נהיה עשיר. הוא מכר את זה אחר כך, אמר להם, זה אבן קדושה. אז כאילו מזה הוא מתעשר. בכל מקרה, נכון? כאילו, כי עדיין, מה, איך הוא התעשר מהפסולת? מישהו צריך להגיד שזה שווה. מי אמר זה שווה? הוא אמר להם, אתם יודעים, זה מהפסולת של לוחות הברית, אתם יודעים כמה כסף זה שווה. קיצור, זה קומבינה שם. כמו זה חול קדוש, זה חול מהר סיני, כאילו. בכל מקרה, רבי נחמן הסביר, הפסול לך, הפסולת תהיה שלך. משם יתאשר משה. מי זה משה? משה זה השכל. רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה שמשה יתאשר, אם אתה רוצה שהשכל שלך יתפתח, אתה צריך לעשות פסול לך. מה זה פסול לך? שבכל מקום שתראה פסולת, תתלו אותו בעצמך. כל פעם שאתה רואה משהו פסול, תגיד, אני הבעייתי פה בסיפור. ככל שתעשה את זה יותר פעמים, ככה המוח שלך יתפתח. משם יתאשר משה. זה ביטול של אקו. משה זה השכל. יתאשר משה זה השכל יתפתח. נהיה עשיר, נהיה שלם, נהיה מרוצה. נגיד, איך נתעשר משה? איך משה נהיה מרוצה מהחיים? על ידי שהוא פסול לך. כל מקום שתראה פסולת, תתלה את זה בעצמך. אם אתה רואה מישהו לא בסדר, אתה תגיד, למה הוא עשה את זה? בגללי. אבל זה מחפשן אותך, זה מודד לך. הנה, אתה מסיר אחריות. הנה, מסיר אחריות. זה הסיבה שאין לך מספיק כסף, כי אתה לא מאשים את עצמך מספיק. אתה לא יש לך מספיק כסף? שנים האשמתי את עצמי. לא מספיק, אבל אתה הברזת באמצע. הוא יכול גם להאשים את עצמך בצורה לא נכונה. כי זה בלתי אפשרי. לא, לא. כל מה שאת מאשימה את עצמך זה נכון. אין לו נכון. בלהאשים את עצמך זה תמיד נכון. כי אתה הרבה יותר אשמה ממה שאת חושבת. גם מחלפן כשאתה אומר משהו למישהו. את יכולה להאשים את עצמך בצורה לא נכונה אם את לא מאשימה את עצמך מספיק. זה לא נכון. כי ויתרת עצמך קצת. אמר, טוב, אני אשמה, אבל לא בהכל. לא נכון, שקרת. האמת זה אני אחראית להכל. את אשמה בהכל. את אלוהים ואת אחראית להכל. אם תביני את זה, תהפכי להיות אלוהים. הרי מי היחיד שיכול לקחת אחריות? מי יכול שישלים את עצמו בכל? רק אלוהים. זאת אומרת, ככל שאתה מאשים את עצמך ביותר, יותר, ככה אתה בעצם מגלה שבסוף אתה שולט במנגנון. מה אתה אומר? גם זה שאתה מאשים... ראית פעם מישהו לא בסדר? או שראית פעם איך אתה לא בסדר ואתה אומר שהוא לא בסדר? בטח.
אה, שראית מישהו לא בסדר? זה גם כן שגרון, שאתה בא ואתה רב מישהו ואתה עובר עליו דברים ואתה מסתובב לך בראש שזה אתה גם, שאתה גם ככה, אז אתה... לא, אתה לא גם ככה, רק אתה ככה. אני גם מתווכח איתו. לא גם אתה ככה. איך בכלל... לא גם אתה ככה, רק אתה ככה. איך להתייחס לזה בכלל? לא להתייחס לזה, רק אתה ככה. זה הרי כל פעם אתה... תפתור את הבעיות בעצמך. המסר של רבי נחמן אומר, פסול לך, אם אתה רואה שהמציאות לא בסדר, תאשים את עצמך, אתה הבעייתי בסיפור. מה אתה החלטת שהמציאות לא בסדר? אפשר לראות את זה על דוגמה? אפשר להביא דוגמה ולראות איך זה... לדוגמה? אוקיי, לדוגמה... אבא שמכה ילד, או אבא שמעניש ילד, והילד בוכה וסובל וזה, ואבא כאילו מצפני ו... מי פה זה שמתלונן? אני, שמשתקפת. אוקיי. וגם הילד שבוכה, והאבא מצפני, אבל אני חווה את זה. אוקיי, אם אני אשכנע אותך יותר מדי, שבאמת כל הבעות בתוכך, גם יהיה משחק. תגידי, אוקיי, אז אם הכל תלוי בי, אז נגמר הטוב והרע, ואין משחק. לכן את מאמינה, שנייה, לכן את מאמינה שזה באמת רע. איך רואים את זה? מאוד פשוט. מי החליט שזה רע? את. אז מי יצר את הרע? את. והילד שבוכה וה... זה רע? זה רע? מי אמר, את חושבת שזה רע? מישהו הכריח אותה וחושב שזה רע? זה מדהים העניין הזה, באמת. זה מדהים העניין הזה. ממש הגדרות כאלה, אבל כשאנו ילדים וראינו, היינו רואים דברים כאלה, זה לא היו הגדרות של טוב ורע. עכשיו למה בן אדם נופל במלכודת שהוא אומר זה רע? כי לפני כן הוא אמר זה מדהים. אם הוא אומר זה אותי מדהים, אז הוא אומר בעיניי זה רע. אבל שהוא אומר איזה מדהים זה, איזה אסון זה. זה אותו, זה הולך ביחד. מדהים אותי או זה מדהים? תסתכלי, איך התחלנו את השיחה הראשונה הראשונה? אם מישהו אומר לו תקשיבי, את לא בסדר, את לא מפותחת רגשית, מה את אומרת לו? אני אומר לך, אבל את לא בסדר. מה את אומרת, לא? בעצם. אתה חושב שזה לא בסדר? זה מציק לך? מה אתה רוצה? לך לטיפול. מה אתה רוצה ממני? כאילו, מי עצר את הרע? אתה, אני אין לי בעיה עם עצמי. אתה, יש לך בעיה עם עצמך, תטפל בזה אתה. מה אתה רוצה ממני? מה, אני צריך לשנות בשבילך? אתה בא למציאות, אומר לה, תשתני. למה משתנה? לא רוצה להשתנות. לא תשתני, לא בא לי להשתנות. תשתנה אתה. לך צבול אתה, מה אתה רוצה? למה? כי מי יצר את הרע? המוח שלך, אף אחד לא יכריח אותך להגיד שזה רע. מצד שני, בן אדם יגיד כל הזמן, אני אחראי לזה שזה רע, גם יהיה משחק. ולכן, אם אתה רוצה לצאת מהמשחק, אתה צריך להסתכל לאמת בעיניים, לראות את הדברים כפי שהם, יש מציאות, יש יתרונות, יש חסרונות, וככה זה. אם אתה מבין את זה, אז במילה כבר זה לא משנה לך כלום, ואז יצאת מהמשחק. אתה הבנת? אם אתה רואה את האמת, ואתה רואה שהיא רעה, מה אתה עושה?